אנחנו באיגרת הרמב"ן. הרמב"ן, כשהוא מלמד את הבן שלו תורה ומוסר ויראה, הוא נותן לו גם עצות. יש סתם אנשים לפעמים אומרים, הלו, אסור, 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 רגע, אבל תיתן לי כלים, אל תתגאה, תעשה איזה, בסדר, אין בעיה, אני מוכן, אבל מה הכלים? תן לי כלים להתמודד עם זה. אז הרמב"ן משתמש הרבה בכוח הדמיון של האדם לנצל אותו לתועלת רוחנית. כל כוח שיש באדם אפשר להשתמש איתו לכוח רוחני, ואפשר להשתמש איתו לכוח גשמי. גם בכוח הגשמי או הרוחני אפשר להשתמש אותו לדברים טובים, אפשר להשתמש איתו לדברים רעים, תלוי מה. פה יש לנו ככה דמיון, שמלמד אותנו הרמב"ן, בכל דבריך ומעשיך ומחשבותיך, ובכל עת, חשוב בלבך. חשוב בלבך. זה לא רק בשכל, בלב, שזה הפעלה של הרגש, של כוח הדמיון. כאילו אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא, ושכינתו עליך, כי כבודו מלא העולם, ודבריך יהיו בהמה וביראה כעבד לפני רבו. רמב"ן פה בא ואומר, אני אומר לבן שלי, אומר הרמב"ן, של יתרחק מהכעס, שמה בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך, תתנהג תמיד לדבר, כל דבריך בנחת, לכל אדם ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס, שאם היא דרה, הלכתי בני אדם, ואין רע אל הגיהנום. בקיצור, מדבר, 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 מדבר איתו. בסדר. אבל הציוויים הללו הם ציוויים שיכולים בכל רגע להפתיע את האדם. בכל רגע להפתיע את האדם. פתאום מישהו נכנס לו באוטו החדש, זהו, נגמר. הוא שכח. הוא שכח, שכח, שכח שאסור לחוס. בדיוק מישהו פגע בו ברבים, כבר שכח שאסור לכעוס. צערנו יש הרבה אנשים שאפילו שהם נמצאים בבית המדרש, בבית כנסת, באמצע התפילה. פתאום אתה רואה בן אדם באמצע התפילה, מתחיל לצעוק, מה קרה, מה קרה? בוא נה, אתה לא מתבייש, מה אתה עושה פה, מה אתה זה? בבית כנסת, צערי כמה פעמים הייתי בבתי כנסיות כאלה, השם מרחם, בושה וחרפה, בושה וחרפה, ולפעמים, ליד הילדים שלו. ועד כדי כך שהיו פעמים שהגיעו לידי הרמת ידיים. אתה בבית הכנסת, אתה בבית השם. והאדם לא שם לב. למה? כי האדם שכועס, כל מיני גיהינום שולטים בו. שום דבר, כל העולם דומע על עצמו כמישור. הוא לא סופר אף אחד, לא מעניין אותו אף אחד. לא מעניין אותו כלום, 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 כלום. מחמת הכעס. אז לכן, האדם, כיוון שהכעס הוא גם דמיון. מה הכעס? הכעס, הרבה פעמים, הוא מתחיל מדבר קטן, אבל עובר להיות מהר, מהר, מהר להרגש. שהאדם לא יכול לדבר, וכל זה, וכל זה, כי הוא מוסיף לעצמו, ואיך זה, ואיך עשיתי, ואיך עשו לי, ואיך זה, ואיך, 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 ואיך. אבל בפועל, הנקודה של הכעס הרבה פעמים היא נקודה קטנה שמתחילה, ושם האדם מוסיף עוד הרבה שמן למדורה. אז אומר הרמב"ן, אתה צריך, כדי לא להגיע למחוזות כאלו אפלים, תמיד לדמיין כאילו אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא. הפסוק אומר בתהילים, פרק ט"ז, פסוק ח', שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. והרמב"ם כותב במורה נבוכים, בחלק ג', פרק נ"ב, צובה גם ברמה, באור החיים, סימן א', סעיף א', אין ישיבת האדם בתנועותיו ועסקיו והוא לבדו בביתו, כישיבתו ותנועותיו ועסקיו והוא לפני מלך גדול. אומר, כשאדם הולך בבית, הולך רגיל, שחופשי, משוחרר, אתה רואה אותו הולך בבית עם בגד ים, עם גופייה, אבל כשהוא הולך לפני מלך, לובש חליפה, לובש בגדים יפים, ולא דיבורו, והרחבת פיו, כרצונו, והוא עם אנשי ביתו וקרוביו, כדיבורו במושב המלך. כשהוא מדבר בבית, מה הוא מדבר? הלו, תעשו לי, תביאו לי, צועק, הולך, חוזר, מתלונן, מקטר.
אבל לפני המלך, פתאום, excuse me, סליחה, נימוסי, I'm sorry, כל מיני דברים, מה קרה? פה זה מלך, מלך אי אפשר לדבר. כל שכן, אומר הרמב״ם, כשעשים האדם את ליבו, שהמלך הגדול הקדוש ברוך הוא אשר מלוא כל הארץ כבודו עומד עליו ורואה במעשיו. כמו שנאמר, פסוק בירמיה כף ג' כף ד', אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום השם, ומיד יגיע אליו היראה וההכנעה מפחד השם יתברך ובשתו ממנו תמיד. הדבר הזה הוא נורא והיום. אם האדם יתבונן יותר מדי בדבר הזה, שבכל רגע, בכל שנייה, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליו, האדם יכול להגיע לדרגה גדולה של יראת שמיים, אבל אם הוא יפליג בזה יותר מדי, והוא לא בדרגה, יכול גם להגיע מזה לשיגעון. לכן הרמב"ן כותב פה כאילו אתה עומד ממש לפני הקדוש ברוך הוא. לא כותב ממש, אתה עומד ממש לפני הקדוש ברוך הוא, אפילו שבאמת האדם עומד לפני הקדוש ברוך הוא, אלא כאילו. לכן חז"ל אמרו ביומן ונגים אל המודבט, אפילו על המתפלל, לשון כאילו. מביאים פה שבספר איגרת פתוחה, שזה פירוש על הרמב"ן, כותב שמכל מקום אין לאדם להתבונן בזה יותר מדי, כי אם האדם מתבונן יותר מדי, עם השם, עם השם, עם השם, עם השם ברמה כזאת, יש אנשים שלא בדרגה. זה מזכיר את הסיפור שפעם רבי חיים מצאנז ביקש את היראת שמיים שהיה לרמב״ם בשעה שהוא היה מטפל בחולים, הגויים. הוא התעורר למחרת בבוקר, מרוב פחד לא יכול לצאת מתחת המיטה. מרוב הפחד, לדעת מה זה אימת השם, מה זה עירת השם. הרבה אנשים אומרים לך, כן, אני יש לי עירת שמיים, יש לי עירת שמיים. תוך כדי שאומר לך, יש לך עירת שמיים, אומר לך, שראית, ראית מה קרה, זה הבן אדם הזה? כולם חושבים שיש לו עירת שמיים, איזה, אני מכיר אותו, הוא רשע, הוא הרגע אמרת, יש לך עירת שמיים, איך אתה תוך כדי דיבור, אומר דברים של רכילות, של לשון הרע, של מחלוקת, של... או דברים אסורים. והדבר הזה, שהאדם צריך לבוא ולהרגיש את הדבר הזה כאילו הוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא, לצערנו היום מאוד מאוד קשה לדמיין את זה. אנשים רחוקים ממושג של קדושה, ממושג של רוחניות. אבל יש עצה טובה. שמעתי פעם, עצה טובה. זה הרב לסרי מתעסק הרבה בזוגות של שלום בית. אז פעם אחד אמר לו הרב, אני כעסן נורא. לא מסוגל לא לכעוס. ובדרך כלל, מי סובל את רוב הכעס? אשתו. הוא חי איתה, 24 שעות. אומר, אין מה לעשות, אין מה לעשות, אני מסכנה. אומר, אני מנסה לעצור, אני לא מסוגל, לא מסוגל. טוב, הרב לסרי אמר לו, תקשיב, אין כזה דבר לא מסוגל. אמר לו הרב, אתה לא מבין, אני אומר לך, אני לא מסוגל, אני כבר 30 שנה כועס בלי הפסקה. קרוב ל-20 שעות ביממה, אני משתדל שזה יהיה גם ברציפות, שלא יהיה הפסק בין לבין. אומר לו, תקשיב, תשמע, נגיד אתה ואשתך רבתם, יוצא לך אשן מהאוזניים, אשן, כיתור. טוב. תוך כדי המריבה, דפיקות בדלת. תשמע, עכשיו אתה בא לך, מישהו בא, מצא לך זמן אני לדפוק, אתה בא לפתוח בעצבים, אתה מסתכל בעינית, אתה רואה את הרב כדורי עם הרב עובדיה בפתח של הדלת. לבד. מה תעשה? שתי גדולי הדור. שתי ענקי הרוח. המקובל האלוקי עם פוסק הדור. מה תעשה? הוא אומר לו, אני פותח את הדלת, מכניס אותם, נשק להם את הידיים. נו, ומה תגיד? מה תגיד לאשתך? חכי, חכי, רק הרבנים ילכו, חכי, מה אני אעשה? או שפתאום כל הכעס נרגע. אומר, למה? אומר, מפאת הגדולה והתדהמה והאלם שגדולי הדור נמצאים אצלך בבית, תלמידי חכמים המופלגים הללו, הקדושים שאתה כל כך מעריך ומעריץ, זה שקיט לך את הכעס. איך יכול להיות? אבל אמרת לפני רגע, אין סיכוי. אמרת לפני רגע, אתה לא יכול, מה התשובה? אתה יכול.
זה קשה, אבל אתה יכול. אז פה הרמב"ן הלך על הגדול. אמר, תדמיין כאילו הקדוש ברוך הוא עומד לפניך. והקדוש ברוך הוא, כבודו מלא עולם. למה הרמב"ן אומר שהקדוש ברוך הוא כבודו מלא עולם? למה הוא בא להזכיר? כי אם אתה מבין שהקדוש ברוך הוא כבודו מלא עולם, אז לא נשאר עוד כבוד בשבילך. הרי על מה כועסים? פגע לי בכבוד, נגע לי בכבוד, ירד עליי, פגע בי, לא נתן לי כבוד ראוי, הזמין אותי לאיזה שבתון וקיבלתי כל מיני כפרת אבונות. אז לפעמים האדם שיש לו קצת כבוד, אז הוא נפגע מזה. תקשיב, מה אתה עושה? אתה זה לא בסדר, זה כן בסדר, זה לא בסדר מספיק. אז זה, אבל אם אתה יודע שכבודו של הקדוש ברוך הוא מלא עולם, אז אין, לא נשאר פה כבוד בשבילי. אם לא נשאר פה כבוד בשבילי, אז אין לי מה לחוס. אין לי מה להתגאות. כבודו מלא עולם. ולכן האדם שנמצא במצב כזה, כל הזמן הדיבור שלו יהיו בדרגה כזאת באימה וביראה. פה הגרא בחידושיו על מסכת ברכות בדף כ"ב עמוד ב', הוא מפרש, אתה יודע מה הכוונה ביראה? העירה הכי פחותה, עירת העונש. יש הרבה אנשים שאומרים, עזוב אותך, אל דבר לי על עירת העונש. התקשר אליי איזה בחור ישיבה אחד, אומר לי, תקשיב, אני לא יודע למה כל הזמן אנשים אומרים, עירת שמיים, גיהנום. זה לא טוב גיהנום, צריך לעשות. מתוך אהבה, מתוך זה. אז הסברתי לו שכבר כתבנו קונטרס שלם על זה. שאין מושג להגיע לאהבה לפני עירה. זה כמו אדם עולה קומה חמישית לפני שעולה קומה ראשונה. אין כזה דבר. זה דמיון. אתה יכול לראות בן אדם שנכשל בנידה, נכשל בגויות, נכשל בחילול שבת, ואומר, אני אוהב את השם. איך יכול להיות שאתה אוהב את השם? אתמול דיברתי עם איזה בחור, שהשם יחזיר אותו בתשובה. אתמול דיברתי איתו, רוצה ללכת לאוסטרליה. והבחור הזה, השם יחזיר אותו בתשובה, כמו שאומרים. הוא אומר לי, אני בקשר עם השם. אני מסתדר איתו יפה מאוד. כמעט לא שומר כלום. דיברתי איתו על זה שאסור, אסור לחיות בלי חופה וקידושין, זה איסור של נידה וקרת וחילול שבת, סקילה. אני אבל מסתדר עם אלוקים, אני מאמין בו, מסתדר איתו. אמרתי לו, בסדר, כמה שאתה מסתדר עם אלוקים, אבל אלוקים אמר תורה. ויכול להיות שאם אתה מדמיין שהוא אוהב אותך, אבל את התורה הוא אוהב יותר. הבאתי לו מה שכתוב במדרש. המדרש אומר על שלמה המלך. שלמה המלך נשא 1,000 נשים. הגיעה התורה ואמרה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה כתבת בתורתך שאסור להרבות נשים, פן יטו את לבבו. והנה שלמה המלך הרבה לו נשים. אמר הקדוש ברוך הוא משפט, שהוא אהב את שלמה. הוא קרא לשלמה ידיד, ויש ביטויים גדולים על שלמה, עד כדי כך שכתוב, כל שלמה שבשיר השירים, זה הקדוש ברוך הוא. שיר השירים אשר לשלמה, לשיר שהשלום שלו, כך אומרת הגמרא בשבועות, בדף למדי. אמר הקדוש ברוך הוא על שלמה, ימות שלמה ואלף כמוהו, ולא תימחק אות אחת בתורה. בא בן אדם אומר לך, אני אוהב את אלוקים, אלוקים אוהב אותי, אני מסתדר איתו יופי, אתה יודע, זה פרנסה הוא נותן לי. הלו, רגע, רגע, מה עם שמירת שבת? עזוב, אני פחות בקטע, אני יותר בקטע של אמונה, אני יותר בקטע של זורם על החיים, אני יותר בקטע שמדבר איתו, מרגיש אותו. הלו, אם אלוקים אמר את זה על שלמה, ימות שלמה ואלף כמו, ולא תימחק עוד אחת מן התורה, אתה הרבה פחות משלמה המלך. אז חבל שאלוקים יצטרך להגיד אליך שגם אתה תהיה ברמה הזאת כמו שהוא אמר על שלמה. ולכן כל האדם שמדמיין, עשינו על זה שיעור שלם, אופיום ההמונים. אמונה היא אופיום ההמונים. איזה סוג אמונה היא אופיום ההמונים? זה אמונה כזאת. שאדם מדמיין ולא הופך את האמונה שלו לאמונה מעשית. וכדי שאדם יעשה את האמונה שלו לאמונה מעשית, אז יש לו את היראה, שזה מה שאומר הגרא בברכות כ"ב עמוד ב', שזה יראת העונש והמהר"ל בדרך חיים בפרק ו'. משנה ו' מפרש שזה יראה שבאה מתוך התבוננות בגודל קטנותו ושפלותו, כי הקטן ירא אף ממי שאינו גדול. המהר"ל אומר, יש עוד סוג של יראה. אתה יודע מאיפה היראה? תתבונן כמה אתה שפל. תתבונן כמה אתה, עם 50, 60 קילו, 70, 80, 90, עד 120 קילו,
כמה האדם הזה שפל. האדם עם כאב הכי קטן בשיניים לא מתפקד. כאב הכי קטן ברגל, ציפורן חודרנית לא מתפקד. אדם יש לו מתקרר. האדם הוא הייצור הכי פגיע בבריאה. חתולים יכולים לעבור לילות שלמים בחורף, שורדים. בן אדם, השם מרחם, שורף קשה, חורף קשה, השם מרחם. עכשיו שמעתי, קודם, אמרו לי שיש איזה אומלס שהיה גר ברחוב פה בישראל, באחד המקומות. דאגו לו לאוכל, אבל לא דאגו לו למקום מסתור. הגיעה שערה שהייתה סופה לפני כמה ימים, מת. חתולים חיים, מצאו מקום, הוא לא מצא מקום. האדם הוא הייצור החי הכי פחות מוגן בבריאה. דלקות ושרירי ואפצ'י ומתעצ'ים וזה ומחלות ועניינים. חתולים הרבה יותר מחוסנים, הרבה יותר מוגנים. אז אם אתה תבין כמה האפסיות שלך, איך כתוב במדרש, קדוש ברוך הוא ברא את השרצים לפני האדם, שאם האדם יתגאה יאמרו לו יתוש קדמך. יתוש. מה אתה מתגאה? יתוש. זה שאתה מנסה להרוג אותו. היתוש. והאדם צריך לדעת את האפסיות שלו. ובאמת, זה פעם אני זוכר שהייתי קטן, לפני אולי 20 שנה, שמעתי פעם הרצאה מהרב יהושע דוד רוזנברג, שיהיה בריא, רב בקרית מודו בנתניה. הוא אומר, תראה את האפסיות שלך. אם מגיע איזה יתוש קטן, עוקץ אותך, מטריד אותך כל הלילה, אתה לא ישן. והיתוש, אתה מנסה להרוג אותו, תח, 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 מרביץ לעצמך, ימין, השמאלה, והיתוש כבר פרח, הלך, אחרי שאכל וסבא ודשן. ופתאום יהיה לך איזה גולה גדולה כזאת, ואתה מתחיל להתגרד כל הלילה, מאיזה יתוש קטן, חסר חוליות, חסר עמוד שדרה. היתוש הקטן הזה סובב אותך. זה בעצם מה שהגמרא מספרת בגיטין על טיטוס. טיטוס התגאה, התגאה, התגאה. אומר לו אלוקים, בוא תראה את האפסיות שלך. וזה מה שאומר המהר"ל, זה סוג יראה אחרת. הגר"א אומר שם בברכות, כ"ב עמוד ב', יראה, הכוונה יראת העונש. המהר"ל אומר, זה יראה של האפסיות שלך. ואדם שהוא קטן, הוא ירא גם ממי שאינו גדול. כעבד לפני רבו, מה זה עבד לפני רבו? עבד אין לו מושג של זכויות. אנחנו שומרים בתפילת השחר שלא עשני עבד, אנחנו לא מבינים כל כך מה זה מושג של עבד. עבד, עד כדי כך, הגמרא אומרת שאדם יכול להגיד לעבד שלו, עשה עימי ואיני זנחה. מה הפירוש? תעבוד מהבוקר עד הערב, מצאת החמה, צאת הנשמה, כולל הלילות, ואתה גם לא תקבל אוכל. אז איך אני אחיה? אבל לא אכפת לי איך תחיה. לא מעניין אותי. לא מעניין אותי איך תחיה. תמצא. תמצא מישהו שייתן לך אוכל. עד כדי כך. אין לו שום זכויות. אין לו שום זכויות לעבד. אין לו שום זכויות. זה בעצם הנס שאומר המשך חוכמה שהיה ליוסף הצדיק. יוסף הצדיק הרי היה עבד לשר הטבחים. כשהוא היה עבד לשר הטבחים, זה המצב של השפלות הכי נוראה. עבד, אף אחד לא דיבר איתו, אף אחד לא סופר אותו. ופתאום מנסים לפצות אותו באיזה עבירה. הוא לא נכשל. מה הפרס שהוא מקבל מאלוקים על זה שהוא לא נכשל בעבירה? 10 שנים בכלא. נו, מה, זה פייר? בשבת, הייתי בשבתות, שם לקחו אותי לחבר'ה, חלק מהחבר'ה, שברוך השם, לא מזמן השתחררו מהכלא, כל מיני חבר'ה טובים, שהשם יחזיר אותם בתשובה. שאלתי אותם את השאלה הזאת, איך יכול להיות? יוסף, היה לו ניסיון כזה, לא לחטוא, לא ליפול עם גויה. מה המתנה שהוא מקבל מאלוקים 10 שנים כאלה? תודה רבה. הוא הפסיד. אז אחד מהם אומר לי, תקשיב, הוא לא באמת הפסיד, בסוף הוא המלך. אמרתי לו, עזוב אותך בסוף, עכשיו הוא הפסיד. בוא נעל דבר על יוסף ככה. מה אתה תלך לך על יוסף? אמרתי לו, אני שואל שאלה, תענה. יוסף, 10 שנים כלא, על מה? על זה שהתגבר על עבירה? לא להם תשובה. אומר המשך חוכמה, אתה לא מבין. היה חוק במצרים פשוט. מלך לא יכול להיות אדם שלא יודע ולא מכיר את כל החוקים. יוסף, כשהוא היה בתור עבד,
אצל פוטיפר, אף אחד בעולם לא היה מדבר איתו. עם עבד? הנאצים ימח שמם בשואה, אם יהודי היה אומר בוקר טוב לגרמני, היו מענישים אותו. מי אתה שתפנה לגרמני ותגיד לו בוקר טוב? זה המצב שהיה של יוסף. עבד, מי מתייחס אליו בכלל? אז מי ילמד אותו בכלל את החוקים של מצרים? מי ייתן לו להתקרב לאיזה פקולטה ללמוד שם את כל החוקים? אבל בורא עולם מתכנן לו שהוא יהיה מלך. מה עושה בורא עולם? שם אותו בבית האסורים, מקום ששם יש לו זמן לנוח כל היום, שולח לו שתי מלמדים פרטיים שהיו בקיאים בכל החוכמות של מצרים. שר האופים ושר המשקיעים, הכי קרובים למלך, יודעים את כל גינוני המלכות, יודעים את כל החוקים. אז יוסף הצדיק מקבל בלי טובתו ובלי רצונו 10 שנים בחינם, בחינם, שתי מורים פרטיים שמלמדים אותו את כל התכסיסים של מצרים. אז יוסף בהתחלה אולי חשב, מה זה, למה הגעתי לכאן? אבל אחר כך הוא התברר, האלוקים חשבה לטובה, בכלא באתי ולמדתי בכלא את כל התכסיסים, את כל הגינוני מלכות, ככה שהוא יצא אחרי 12 שנה בכלא, כי אחר כך עוד שנתיים על זה שהוא אמר שתי מילים, זכרתני והזכרתני, והוא עשה יותר מדי חובת ההשתדלות, אבל אחרי 10 שנים שהוא היה בכלא, הוא כבר היה מוכן להיות מלך. ידע והכיר את כל התכסיסים, את כל הדברים. אף אחד לא יכול להגיד, הלו, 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 מי זה? מה הוא יודע בכלל? אף אחד לא יכול להגיד, הלו, היה ליום הראשון, תראה, זה ראוי להיות מלך. אני זוכר שפעם אחת הייתי באחד מהמשרדים שקשורים למשרדי הממשלה, ובדיוק באותו זמן התמינו רב הראשי לישראל. ואותו רב הראשי לישראל היה צדיק, תמים, והם התחילו לצחוק. על מה הם התחילו לצחוק עליו? על היום הראשון של התפקיד שלו, הוא ביקש דף. תכתוב איזה חידושי תורה שלו. פתאום הביאו לו דף יפה, עם חותמת יפה כזאת מזהב של המדינה. הוא שאל כמה זה עולה. הבלנק הזה, כמה צריך שלם? הוא אמרו לו, זה שלך הכל, יש לך פה 5,000 דפים. אמרה, ברוך השם, ברוך השם, שמח שיש לו דפים יפים לכתוב עליהם חידושי תורה. אז הם צחקו על התמימות שלו. אצל יוסף, אין כזה דבר, הוא הכיר את הכל, הוא ידע את הכל, אף אחד לא יכול לצחוק עליו, הוא ידע את החוקים יותר מהמחוקק. כדי שלא יהיה פתחון פה. כמו מה שאומר המשך חוכמה, זה המושג של עבד, ולכן אדם, אומר פה הרמב"ן, כעבד לפני רבו, עבד אין לו זכויות, עבד מרגיש שכל מה שהאדון פונה אליו, מסתכל עליו, מתייחס אליו, זה חסד. לכן האדם, כשהוא מבין את הדרגה הזאת, כמה האפסיות שלו, כמה יראת הרוממות, כמה יראת העונש היא גדולה, אז האדם במילא לא יהיה לו מה להתגאות. אז במילא פה הרמב"ן מגלה לנו שהדרך הזה שתזכור שהקדוש ברוך הוא מביט עליך תמיד, הדרך הזאת של היראת שמיים, באפסיות האדם, בגדלות הבורא, בקטנות האדם ובגדלות העונש, זה הערובה הגדולה לנצח את החיים ברוחניות. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה לעשות רצונו כרצונו, אמן.